Shalom. טוב, The אז entire world. אומרים שלא שומעים. טוב, אז אנחנו מאוד שמחים שהאסון הזה שקרה לפני 10 ימים, שאני הגעתי עם החיות שלי משערי צדק וראינו את הלל יפה על המיטה שלה, צרועה, מתה, נרצחה, נטבחה, הלכנו ביחד לקריה, עמדנו ליד המיטה שלה וכולם שמעו את רינה אחותי מדבר על הפיקדון שהיא נתנה, ופה זה התכנסות לא של אבל, זה התכנסות של שמחה, של ציפייה. עדיין אנחנו לא בגאולה השלמה, עדיין אנחנו עולים להר והמסגדים נמצאים שם, ואני זוכה, ואני גרה כאן בהר הזיתים, מהבית שלי אני זוכה לראות את הר הבית ואת הנהירה המוסלמית מדי יום שישי ומדי יום ביומו ברמדאן, וכל הזמן הציפייה, וצריכים לדעת שהמצב יכול להשתנות. זה נראה אולי רחוק, זה נראה אולי לא מוציא אותי, אבל זה אכן יכול להשתנות. וזה קורה בזכות אנשים כמוכם. אז שנזכה בעזרת השם בקרוב לבניין המקדש, לבניין אריאל, יהי רצון מפניך.